When you're a jet, all the way from your first cigarette. Yes, we have talk, get a lot, we still have. Harahovot, woes and we lem, Lavarishi, Benokem, Pesede Bernardo, Taziz et Hashba, Kapshakala, Mikan. Eat your oatmeal, if you. אנחנו צריכים כל ג'ט פיינג לשארט. טוני, כבר לא חייב לג'ט. שתוק עכשיו. טוני, עצרת את הג'ט יחד איתי. אבל הוא מן האמת, אם הוא לא רוצה להיות חבר לג'ט. אם בעולם שלא רוצה להיות ג'ט. לא ראינו את טוני, יותר מחודש. אל תדאג, הוא יציל אותנו. That's the people see. Ha'ish furi. Azat ha'achet. Agadol she'apamot. Shachim pasir et ha'kom. Im ata jet. Rish. Al. Karet. If I'm inside Bernardo. About Hajin who shatah neutrali. אבל זו חנות לנשים, נשים שלנו. נרדו, למה הנשים שאכלתי לי בגאון? למה? כי הערב מפלגים האמריקאים. בנים ובנות, שימי לב בבקשה, שימי לב. באמת, נוכח למה הערב, אני רוצים שכוחנתי עם חברים. תעשי שני מעגלים, בנים בחוץ ובנות באמצע. Thank you.
שינו, קח אותה מפה. בואי מרי. נורדוב. לא רוצה שכל אנשים פה. נפגש עוד חצי שעה. בקיוסק של דוק. מריה. טוני. Yes, I am.
מזמינים אתכם לרומבל, מוכנים? בטח אתם מוכנים. מתי? מחר. שיקשיב? אגן. האיש הטוב ביותר שלכם נגד האיש הטוב ביותר שלנו. אבל חשבתי שאני האיש הכי טוב שלנו. אומר נאדו, הבט, אם אתה רוצה לשנות אולי גלון אם יוכל. אה, זה עוד איזה קרופקי. אולי אני ארצה מה זה קרופקי. אוקיי, חבריי, נלך לתנ"ך המשטרה. אני, אופסר קרפקי! היי, תן לנו סיבת פה, אופסר קרפקי! ברשותך שאתם קרפקי, בבקשה תשמע, אם לא שווים לאפס, לא לנו האשמה, האם אנחנו מנית? ואבא הוא שפל, ואנחנו מוכמד שמשתובב כל השקרפקי Thank you.
I'll take out both.